יש 1,600,000 עניים ו-374 ערים תאומות ברחבי תבל. איך זה קשור? זה לא קשור, אבל גם הקשר הזה עם הערים התאומות לא קשור לכלום. כי בוא למשל ניתן לך דוגמה, כן? למשל, מה העיר התאומה של חדרה? צפת. כמעט. נירנברג. נירנברג? נירנברג, כן. פה הקמתי את נירנברג? לגמרי. מה העיר התאומה של אילת? לא יודע... לוס אנג'לס, של ירושלים, ניו יורק, רחובות מנצ'סטר בבריטניה, אז מה הקשר? לא ממש ברור. אוקיי, אני אגיד לך מה הקשר. בכירי העירייה צריכים מקום לנפוש בו, כמה משלחות נוער צריכות להצטלם בפיזה, זה הקשר. כן, אנשים אוהבים לנסוע. בנצרת עילית זה קצת פחות משעשע. שם גילו עשרות ניצולי השואה, תושבי העיר, שהעיר התאומה שלהם באוסטריה היא קלגנפורט. קלגנפורט! מעוז ניאו-נאצי מפותח, ואפילו לא מנסים להסתיר את זה. הניצולים נורא מבקשים מראש העיר להתנתק מאחות התאומה, אבל הוא מתעקש להפוך אותה לתאומה סיאמית, להדק את הקשרים. אנחנו רצינו לנסוע לקלגנפורט, אבל בעקבות בעיות תקציב נסענו לנצרת עילית, שימו לב, לא להאמין. העיירה הציורית קלגנפורט מציעה לאורחיה אגם פסטורלי, טקסי זיכרון לחיילי אס-אס, ועיר מקלט לתליין הנאצי השלר. קלגנפורט היא עיר תאומה של נצרת עילית, המציעה לאורחיה מוזיאון שואה יחיד בצפון, וכמה עשרות ניצולי שואה שלא מצליחים לישון בלילה. אני הייתי ילד בן 6 כשפרצה מלחמה, ב-39. כל המשפחה הושמדה למול עיניי, בסבי. ירו בו כמו בכלב בתוך הבית כשאני עבדתי מולו. מה מרגיז אותך כל כך באופן אישי? מרגיז אותי על דבר שיכול להיות יהודי היום שיודע שיש שם נאצים והוא קושר איתם קשרים. זה נורא. אני לא יכול לסבול את זה. אין לנו שום קשר כלכלי איתם, שום קשר תעשייתי איתם. אז למה זה קורה? אני יודע דבר אחד, שבחירי העירייה נוסעים לנופש. חוץ מזה, אין לי מושג מה יש לי לעשות בקלגנפורט. משלחות נוער שלנו נוסעות לשם? מפה? אני יודע על משלחת האחרונה שנסעה ב-2001. אז איידר עלה לשלטון, היה תסיסה שם, לא היה דגל ישראל, וזאת הייתה הנחיה של אורג איידר. מי שמתעקש על ברית הערים התאומות הוא לא אחר מאשר ניצול השואה מנחם אריאב, ראש העיר ב-30 השנים האחרונות. ראש העיר כאן? לא. צריך להגיע, אז אנחנו נחכה לו בפנים. בסדר? תודה רבה. עד שיגיע, ננסה למסור דש מהתאומה הישראלית למושל המחוז של קלגנפורט, יורג היידר. Ja, guten Tag. Das ist nicht Haider, der Diktator von Austria. Das ist nicht der Haider Regulation Party von der Diktator von Austria. Jürgen Raus. Hallo? Der Dr. Haider ist kein Diktator, ist ein... Nein, kein Diktator, nein. Do you speak English? I speak English. All right, I'm calling from Nazrat, you know, the twin sister town. Me and you, we twin. You know? אני מדבר עם המפלגה של היידר, עם משהו... בקלגנפורט. דבר מי שרוצה. למה יש לך עיר תאומה שיש במרכז ניאו-נאצי נורא פעיל? מה זה חשוב לך, מה אני רוצה? אני ניצול שואה. אז אתה ודאי מכיר את ניצולי השואה תושבי העיר שלך שמרגישים רע מאוד עם הקשר הזה. ניסו סקר כאן בעיר, 95% מהתושבים רוצים להתנתק מהעיר התאומה. זה חשוב למדינת ישראל. יש לנו 8 ערים תאומות, ואני רוצה שתדע יש לך 8 ערים תאומות? כן. אז בשביל מה אתה צריך גם את זאת? אם זה כל כך מפריע לאנשים. למה אתה שואל אותי למה? למה זה מפריע לך? אולי אתה לא סיפרו לך. שמה? שבקלוגנשפגן יש מעוז ניאו-נאצי. זאת הבעיה. תצעד עד מחר, אני רוצה להיות במרכז הניאו-נאצי. אני חושב שאתה צריך לעשות הכל בשביל להפסיק את הקשרים מילתה. לשארית הפליטה הזאת שנשארה, תן להם מנוחה. תן לנו מנוחה. תן לנו לגמור את חיינו בלי חלומות בלהות. אני בדעה אחרת. אתה טועה בכך שאתה הולך למקום שיש שם נאצים. עדיין, אני רוצה שידעו שאני קיים. לא, אני רוצה שהם לא יהיו. הוא לא היחיד, אתה חייב להבין את זה. רק שנייה אחת, הוא לא היחיד. אנחנו מביאים לכאן את הקול של אחרים שנמצאים כאן בעיר ומבקשים ממך להפסיק. אני יודע, שמעתי עלייך. אתה מוכן לשקול את זה שוב? לא. הם רמסו אותנו, הם רצחו אותנו, ואתה הולך לכבד אותם.
לא, אתה מכבד אותם. אתה סולח להם תמורת מה? תמורת זה שאתה יכול לנסוע לשם לטייל? אני יכול לנסוע לכל מקום בעולם. תפעל לטייל למקום אחר. אני אומר, בוא תחשוב על זה איזה יום. באמת, שמעת. אתה לא היחיד פה, יש לך תושבים שבחרו בך, תכבד גם אותם. סליחה, הם יכולים לא לבחור בי לפעם הבאה. זה מה שיש לך לומר לאיש הזה? דעתי ברורה ובהירה. טוב, אז אנחנו סיכמנו. אני תושב מדינת ישראל. אתה יודע מה? שכנעת אותי. כן. שכנעת אותי שאתה ראש עיר יותר מדי זמן. בואי, זה יכול להיות. להתראות. זה לא ויכוח עקרוני איתו, כאילו, אלא מן האטימות. הוא לא מוכן שתושבים ניצולי שואה אצלו בעיר. יכול להיות שבאמת חשוב שנהיה במקומות האלה, אבל התושבים נורא מבקשים, ואולי מן הראוי אגב, אם הוא רואה אותנו עכשיו ושוקל שוב את דעתו, אנחנו נשמח לשמוע את זה, כי זה לא כזה סיפור לנתק את הקשרים עם קלגנשפוגן. כן, אתה יודע, והוועדה הבין-מרכזית לערים תאומות הוקמה כדי לשנות את היחסים עם גרמניה, זה היה ב-76, והיה באמת... אבל לא חייבים מרכז ניאו-נאצי.